מקשיב למילים, מקשיב למילים, מי בודק אם כל חרוז מתיישב 100% כשהקצב טוב, אין שום צורך לחשוב. מי מקשיב למילים, מי מקשיב למילים, למה דווקא להדגיש מה שכל אחד מרגיש כבר במנגינה הזורמת מעצמה. לפעמים הן משתתקות, המילים מסתלקות, מה שנשאר זו רק נכנס וחה או הנחה עד שבא לבכות. מקשיב למילים, מי מקשיב למילים, למה על מילים לשקוט כשאפשר פשוט לרקוד ולהתמכר לחיבוק ולפסנתר. מקשיב למילים, מי מקשיב למילים, מי קורא בין השורות מקשיב למילים, מי מקשיב למילים,